הכוונה לכבול את ידינו באה מגורמים שונים בקהילה הבינלאומית. מכאן, מירושלים, בליל יום השואה, אני שולח להם מסר ברור ונחרץ: לא תכבלו את ידינו. גם אם ישראל תיאלץ לעמוד לבד, נעמוד לבד, ונמשיך להכות בעוצמה באויבינו עד לניצחון. גם אם נצטרך לעמוד לבד, נמשיך להילחם ברוע האנושי. כראש ממשלת ישראל, מדינתו של עם גאה בן אלפי שנים, אני נשבע: שום לחץ, שום החלטה, בשום פורום בינלאומי לא ימנעו מאיתנו להגן על עצמנו מפני אלה שרוצים להשמידנו. למען מטרה קדושה זאת נפלו רב סרן משה לייטר, זיכרונו לברכה. למען מטרה זאת נפלו כל חללינו הגיבורים, וגיבורינו לא נפלו לשווא. מהמעמד הזה ביד ושם בירושלים אני מבקש לומר כמה משפטים קצרים באנגלית לעולם כולו. No decision by any international forum will stop Israel from defending itself. As the Prime Minister of Israel, the one and only Jewish state, I pledge here today from Jerusalem on this Holocaust Remembrance Day: if Israel is forced to stand alone, Israel will stand alone. But we know we're not alone, because countless decent people around the world support our just cause. And I say to you, we will defeat our genocidal enemies. Never again is now. מכובדיי, בתקופת השואה היינו אילמים וחסרי מגן. זעקתנו לא נשמעה, מצוקתנו לא נענתה. לא נחזור לימי החושך הללו. מדינת ישראל לא תרכין ראש בפני המרצחים ובפני מרצחי או מחוללי האנטישמיות. נשמיע ברמה את קולנו, נגן בעוצמה על מדינתנו ונבסס את נצח עמנו, נצח ישראל.